טוב, זה חברים. עכשיו אנחנו נקליט לנו משפחה, ולמי שאין את כל הרהיטים שיורד עדכון חדש, אז סבבה. כאילו אני הולכת לקנות עכשיו את כל הרהיטים, פשוט אין כוח עכשיו, אבל סבבה. אוקיי, תלכו לפה ותחפשו סוג שיער שאתם רוצים, אבל בצבע הזה כאילו אתם לא חייבים. קיצור, ככה אני עושה. אני הולכת פה. אני הולכת ככה. סורי. אוקיי, זה מושלם. זה חמודי כזה. אבל אני אלך על משהו אחר. אנחנו כאילו בקיץ עכשיו, אבל סבבה. הנה, בקיץ כזה. הנה, מושלם. אני אראה לכם את מי שזאתי, אוי. הצבע שלה. נראה לי לא טוב. מושלם. אוקיי. אז בקיצור, עכשיו אני אראה לכם את הבית שאני הצבתי מרהיטים שלהן, שכאילו למי שאין עדכון תעשו את זה. עשיתי בית אחד, אבל לא יצא לי כל כך יפה, כי אני לא אוהבת אותו כל כך, כי אני אוהבת רק עם הרהיטים החדשים, אבל מה שיהיה. נו באמת. אוקיי, זה החדר של האחות הקטנטנה, זה החדר של האמא ואבא, זה החדר של הגדולה, זה המקלחת, הבנתם? הנה, עכשיו אני אראה לכם את כל שילת עם החדר שלה. זאת נעמי, סליחה, לה קוראים נועם. איפה אמא? באמת? זה האבא וקוראים לו ליטל. אוי, איפה אמא? אז זאת האמא שקוראים לה דנה. כן, דנה. ולה קוראים יולי. אני תמיד מבלבלת. למי שאין את הרהיטים, אז שישים את המיטה הזאת, כאילו הקטנטנה לתינוק, פשוט הוא בדרך התינוק שלה. אנחנו מראים סבבה. אוקיי, אז אלו כל המשפחה. רואים. גם זה המון ניצובים כזה, חמוד. אוי. טוב, נשים פה. פה. ואת הכלב, כלבה, יותר נכון. אני אראה לכם. שוב פעם למי שראיתם, אז כאילו שיקח את המיטות האלו של הכלבלבים. כלבות. והנה. הוא יכול עכשיו לישון כזה, ואז יהיה לו מצלמה. בקיצור, הבנתם? אוקיי, אני אוהבת את זה ככה. וזהו. וסור שלא עליתי המון זמן. סור תמיד ליוטיוב, אני יודעת. אם אני אתחיל לעשות סדרות. טוב, יאללה ביי.